ועכשיו אי אפשר לדבר על הילדות שלנו, על החיים שלנו בתור ילדים כאן בישראל, מבלי להזכיר את אחד ממופעי החנוכה הגדולים ביותר שיש, אז זה כמובן הפסטיגל. אז חג הסופגניות שמגיע אלינו ממש עכשיו, הביא לנו דוקרב קטן, אפשר לומר שהוא לא באמת דוקרב אמיתי מבחינתי, אלא אם כן אולי מבחינתכם אתם, אבל קיבלתם את האפשרות להגיב השבוע בעמוד האינסטגרם שלי, לסקר הגדול, האם אתם בטים דנקר או טים יהודה לוי? את השמות יהודה לוי ורן דנקר אין צורך באמת להציג, בטח לא בפני כל מי שחי בישראל בשני העשורים האחרונים. יהודה לוי התפרסם כבר בגיל 14 כשהצטרף ללהקת הנוער השכנים של צ'יץ', הפך עם תחילת שנות ה-2000 לאחד הכוכבים הגדולים בישראל וכבש את לבבות המעריצים במדינה. וכיאה לכוכב ענק, גם לוי הצטרף לפסטיגל מיד עם פרסומו, והוא הופיע סך הכל בארבעה פסטיגלים שונים, כשבכל אחד מהם בו התמודד עם שיר, גם זכה במקום הראשון. שנת 2004 יצא לאוויר העולם סדרת הדרמה המצליחה של חברת יס, השיר שלנו שהביאה לנו את רן דנקר הצעיר. כשהוא בן 20 בלבד כבש דנקר את מסכי הטלוויזיה במדינה וכמובן שאת לבבות המעריצות. זמן לא רב לאחר פריצתו מחליף דנקר את לוי בפסטיגל והופיע בו 3 שנים ברציפות, ב-2004 ועד 2006. השניים אף היו בסוג של דוק רב מתוקשר ביותר על ליבה של הכוכבת הגדולה של התקופה, נינת, שבסופה יצא יהודה המנצח. חדש, ואיך הרגשה? חדש. ועכשיו עולה השאלה, מי המנצח שלכם? אז הנה תוצאות הסקר שלנו, הסקר הראשון של עשור שהיה. 67% מכם הלכתם עם רן דנקר והשיר כמו רובין הוד, לעומת 33% בלבד שהלכו עם יהודה לוי והשיר שלו. תחנת השידור הוויזואלית של בית הספר לתקשורת. שידורי קול אחר. להתחבר מזווית אחרת.